כאן חיים אתגר, ברוכים הבאים ליצאת הצדיק מהדורת שובל. אנחנו הולכים פה לברר את פרשת נוכלות הטוסוסים הגדולה של הקיבוץ. איתי כאן אורח מאוד מאוד מכובד שמכיר את התחום ויודע מה קורה בתוכו, הורס מכשירי החשמל, ראובן, הלו הוא כהן. ראובן? וואלק, למי קראת הורס מכשיר החשמל? אתה רוצה איזה כוס על הפרצוף? סליחה ראובן, חיים שלי. בוא שב. יצאנו לבדוק אם רותם אגסי הוא נוכל או צדיק. הצטרפו אלינו. אז הגענו למוסך, איפה שהטוסוס עם הבעיה כביכול. בוא ראובן, תראה לנו את הבעיה. זה הכלי שלנו, כלי חדש, אתמול נקנה. בובה של כלי, מתניע בלחיצת כפתור, סוויץ', מה שלא תרצו. תראו איזה בובה. כפי שאתם רואים, אין באמת בעיה בטוסטוס. כל מה שצריך לעשות זה רק לסובב והטוסטוס יעבוד מושלם. נראה מה יהיה לרותם אגסי להגיד. רק לפני זה אנחנו צריכים לקוח סמוי. ראובן, אתה רוצה להיות הלקוח הסמוי? למי קראת סמוי? אתה רוצה איזה קטלה פה? ראובן, אני מצטער. בוא נביא לקוח סמוי חדש מנעורים שובל. רותם, אתה יכול לעזור לי? נראה לי הטוסטוס. בוא תראה לי רגע. אני לא יודע מה הבעיה שלו. רק רגע, תן לי לראות. כמה שעוד נתקשר אליך. תודה רבה. בוא נראה מה שלנו פה. אז זה אחלה טוסטוס, זה לא חדש. בסדר, אבל בכל זאת צריך להרוויח כסף איכשהו, למרות שזה עובד. מה יש לנו פה? מה זה? וואו! לא צריך גם... לא צריך. סיימתי לטפל לך בטוסטוס, תגיע. בוא תיקח אותו. תשמע רותם. אהלן, מה קורה? קיבלת בבעיה? תקשיב, מצטער אבל זה יעלה לך הרבה. שמתי פה הרבה שעות עבודה. חששתי מזה. זה גם תקלה מאוד מסובכת כי זה היה במנוע והאקזוס וכל דברים. אוקיי, אז בעצם מה שעשיתי זה פתחתי פה את כל הדבר הזה, ארגנתי את הקרבורטור והפלאג וכל הדברים הוואסכים האלה. נו, מה אומר? יפה מאוד. אז המחיר יעלה 10,000 שקל, אני מקבל רק מזומן, סבבה, כי לא רוצה להסתבק עם כל המיסים וזה. מזומן, אני אוהב את המזומן, זה שחור. אז תביא את הכסף עד מחר, סבבה? אגב, אני צריך רגע להתייעץ עם אבא של המחיר ואני אחזור. בטח, אין בעיה. אני מחכה לך. מה זה חיים אתגר? יא נוכל! ראובן, יא מלחין, איך עשית לי את זה? איך עשית לי את זה? תפסתי אותך! למה אתה עובד על אנשים? לא עובד על אף אחד. לא עובד על אף אחד. למה הרסת לו את המנוע? זה מה שאני צריך לעשות. הרסת לו את הוויפל? מקצועי, זה מה שאני עושה. אתה הולך לכלא, אדוני, אתה הולך לכלא. בחיים אין! תתפוס אותו! עלה לטוס! לא עובד לנו הטוסטוס, תראה פה, ראובן, אתה עבוד. רד מהטוסטוס, אתה מת היום, אני זהיר אותך. רד מהטוסטוס.
בחוץ, זהו! מה הסיפור שלך? אף אחד לא קורא לי מלשין אפס מניאק! אני מצטער, אני מודה, אני נוכל, אני הורס לכל את הטוסים בכוונה. שיקרתי, אני גנב. רד לברכיים! הייתי משאיר לך כוסה מהפה לאוזן כי מלשינים מדברים מה שהם שומעים, אבל אין לי פה סכין אז אני אראה לך רק בראש. לא! תזכור ראובן, אל תהיה נוכל. וואלה, אף אחד לא אוהב נוכלים. נחליף! יש לה זוג העיניים, איתה אני מביטה כמו אל השמיים, היא פיתחה שיטה, מבט אחד ממנה ואתה כפור, תחזור מהר להנה, כולם כבר ניסו, תיזהר